אז זה סרטון של הסרטה. את יכולה שנייה לצלם? מה אני אצלם? איך? את העולה. זה העולה. איך מצלמים? זה העולה והפלייר. נו. לא רואים אותו. הנה עכשיו. זה הפלייר. הנה, רואה אותו. אני אצלם? כן. איך? אל תגידי כלום פשוט. זה הסכין הסתוכה. כן. זה פתחן בקבוקים. אז מה אני צריכה לעשות? להחזיק את הטלפון. זה פתחן נו, אז ככה אתה תצלם. בקבוקים. קרטל טוב. זה פתחן פחיות. נו. זה סכין חדה. בואו אבל בסדר, כך תצלם אותו. נראה לכם את השיניים. כך. זה גם סכין סתוכה. גם סכין סתוכה לא חדה. אורי, קוראים לך. אז יאללה, מה אני מחזיקה עכשיו? וזה גם פותחן בסדר, ראינו את כל זה. אז מה, עכשיו הוא מצלם? ומברג שטוח. רגע, מצלם כל מה שעשית? כן.